קודם כל, צריך להגיד תודה רבה שאתם מרשים לי לדבר בעברית. זה כבר משחרר את רוב הלחץ. והדבר השני, תודה רבה, שאתם מרשים לי לספר על הילד שלי, שאתם יודעים, אתה אומרים למישהו לספר על הילדים שלו, זה לא ייגמר. כשתגידו לי להפסיק, אני אפסיק. דבר שלישי, בדרך כלל כשנכנסים להרצאה, בטח בארץ, אני משער שגם פה אולי, אומרים לכולם, נא לכבות את הטלפונים. ואני אומר הפוך. נא לפתוח את הטלפונים. יש לך את הווייפי בתוך הזה. אני אשתמש בזה כי... יש קליטה, זה ישתנה. לא, יש, יש קליטה. יש קליטה. כן, כן. יש קליטה. לכבודי עשו קליטה, בסדר. מה שאתם צריכים לעשות, אבל אתם צריכים לעשות דבר מאוד מאוד פשוט, ללחוץ בגוגל או בספארי שלכם, או איפה שאתם מעלים את הדברים, לכתוב רק את המספרים 9, 2, 9. זה מספיק. זה מספיק. ואז אתם מקבלים בתוצאה הראשונה שאתם אמורים לקבל, זה תנ"ך ביחד. 9, 2, 9. אם קצת, אם יש לכם אנרגיה בפנים, אני אתן לכם איפוס. סיף. אין פלאפון. אז למי שיש, 929 תנ"ך ביחד, זהו. עכשיו כשיהיה לכם משעמם תוך כדי דיבור שלי, אז תיכנסו לאתר ותתן את הדיבור שלנו. כמה אתה צריך לשלם לקוקי? אני צריך לעבוד מאוד קשה, אני אספר לך איך זה קרה, אוקיי? אני אספר לך. זה לא קרה במקרה. לא, אין מקרה. אוקיי, אז בואו אנחנו נתחיל את הטיול שלנו. מעשה שהיה, אני יכול להיות שאת הסיפור הזה כבר סיפרתי לכם לפני שנתיים, אולי, אבל זאת נקודת ההתחלה. והיא נקודת ההתחלה חשובה, כי ממנה יצאתי לטיול הזה, למסע הזה. לפני אולי 4 שנים, אני מצאתי את עצמי בתיכון, בבית ספר תיכון במרכז הארץ, כיתה י' א', שבית ספר רגיל, בערך 200 תלמידים, 8 כיתות, רגיל, לגמרי רגיל. עכשיו, פה הייתם קוראים לזה פאבליק סקול, אבל זה פאבליק סקול במדינת ישראל, שהציפייה היא שכל הילדים יהודים, זה מצחיק, נכון, עכשיו על פאבליק סקול, ש200 ילדים בכיתה י' א' וכולם יהודים. כולם יהודים, אף אחד לא בודק, אבל ההורים יהודים, וכאילו הסביבה מדברת יהודית ישראלית. ואני נכנס עם ספר תנ"ך ביד, ואני עם ספר תנ"ך ביד, אני אומר לתלמידים, שלום, לפני שאני מתחיל את ההרצאה, אני רוצה לומר, מצאתי את הספר הזה בכניסה לבית הספר, אם מישהו איבד אותו, בבקשה לבוא אחרי ההרצאה ולקחת. בדיוק. זאת הייתה התשובה של התלמידים. הם צחקו. הם צחקו והם היו מאוד מאוד נחמדים, הם לא היו אגרסיביים, הם לא היו נגדי, הם היו נחמדים, אבל הם צחקו. ואז נערה אחת אומרת לי את המילים שהיא לא יודעת את זה אפילו הילדה הזאת, היא ילדה בת 16, כיתה י"א, היא לא יודעת שהיא המציאה את 929. אומרת לי הילדה הזאת, רבי, רבי, זה לא שלנו. וזאת הכותרת שאיתה אני יצאתי לדרך. תחשבו על ילדה ישראלית, כיתה י' בת 16, שרואה ספר תנ"ך ואומרת, רבי, רבי, זה לא שלנו. קודם כל, כשמישהו בארץ דובר עברית,
אומר לי רבי, זה אומר שהוא בחיים לא פגש רב. כי אף אחד לא קורא לרב רבי. אין דבר כזה, רק בעולם שאין רבנים קוראים לרב רבי. רבי רבי, זה אגדות. אז זה דבר ראשון, אתה שומע רבי רבי, נכון? אוקיי. אחר כך כשהיא אומרת, הילדה המתוקה הזאת, היא אומרת, זה לא שלנו. היא לא אומרת, זה לא שלי. היא אומרת, היא הספוקסמן, הדוברת של כל ה-200 ילדים. היא אומרת, זה לא שלנו. אני מסתכל עליה, אני הייתי, לקחתי את זה מאוד קשה. ואמרתי לה, של מי זה? של מי זה? אמרתי לה, תראי, לפי התורה, אם אני מצאתי ספר ברחוב, או מצאתי כל דבר ברחוב, אז יש מצווה שקוראים לה השבת אבדה. עכשיו, לפי התורה, מצוות השבת אבדה היא מצווה שאין לה סוף. אתה תקוע עם האבדה הזאת forever. זה דבר מזעזע. בני אדם לא רוצים למצוא אבדות. בגלל ש... מה אתה עושה עם אבדה? ואני אמרתי לה, אני מצאתי ספר. עכשיו, את אומרת לי, זה לא שלנו. אני אומר, אוקיי, הבנתי. אז לאן את מציעה לי? רק תני לי directions, תני לי כיוון. לאן את מציעה לי ללכת, להחזיר את האבדה? זה מה שאני שואל את הילדה. והתחיל ויכוח בתוך ה-200 ילדים האלה. התחיל ויכוח מאוד מאוד אגרסיבי. לאן צריך ללכת? חלק אמרו, לך לדתיים. לך לדתיים. הדתיים זה כמו לך לעזאזל. אחרים אמרו, זה כן שלי, התחיל ויכוח, התחיל ויכוח. היה מאוד מרגש, מאוד עצוב, מאוד מאוד עצוב. ואני יצאתי משם, עכשיו, זה היה בסך הכל לפני 4 שנים. בסך הכל לפני 4 שנים. אני מסתובב בארץ, מאז שאני נולדתי, אני תמיד בארץ, אבל אנחנו עושים המון דברים בארץ, המון המון דברים, בניסיון לחבר. נכון, המון דברים, אתם שומעים על ארגונים שרוצים יותר תורה ויותר יהדות ויותר ויותר, המון המון רוצים לעשות יותר, ואז אתה פוגש קבוצה נגיד את השם רמת השרון, בסדר? סתם מקום במרכז הארץ, ואתה רואה 200 ילדים שאומרים, זה לא שלנו. אתה שואל, מי נכשל פה? של מי הכישלון? הרי זה כישלון מזעזע. זאת אומרת, גדל דור שלם, דובר עברית, יהודי. אם אני אשאל אותם, האם אתם יהודים? הוא אומר, בוודאי שאנחנו יהודים. אני לא אשאל אותם בדיוק מה אתם עושים בשביל להיות יהודים. אבל בהגדרה אנחנו יהודים. ואנחנו ישראלים, ואנחנו מדברים עברית, והם כולם ילכו לצבא, גם הבנים וגם הבנות, כולם ילכו לצבא. והם כולם ירגישו שהם חלק מהסיפור הגדול של העם היהודי. והם יזכרו את יום השואה, והם יחגגו את יום העצמאות, והם אפילו יהיה להם יום כיפור, כך או אחרת, משהו יהיה להם. אולי לא יצאו, אבל יש יום כיפור. ואין להם תנ"ך. אין להם תנ"ך, בשבילי, בהרגשה, זה אומר שגדל פה, זה כמו לגדל עץ בלי שורש. זה לא יכול לקרות, זה לא יצליח. אתם יודעים. זה לא עובד. בלי שורשים שום דבר לא יצליח. ואני הסתובבתי עם הדבר הזה עם הרגשה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. התחלתי לחשוב, מה אני צריך לעשות עם זה? בהתחלה עוד חשבתי שאני אקים איזה, עם עוד תנועה שתלך ללמד וללמד, אבל עשו את זה לפנינו. כולם עשו את זה כבר. למה זה לא הצליח? למה השיטה הזאת שאנחנו באים, אתם יודעים, בבני עקיבא היה פעם שיר, הווה נפיץ את האור הגדול. אתם זוכרים את השיר הזה בבני עקיבא? אתם צוחקים, אתם אלטה קאקרס, כאילו כבר שוכחים. הווה נפיץ את האור הגדול. מה זה מילים, הווה נפיץ את האור הגדול? תחשבו על המילים האלה, נכון? אתם רוצים שאני אשיר? אני ממש ממש טוב בלשיר. מה פירוש המילים, הווה נפיץ את האור הגדול? תחשבו, מבחינה מחשבתית, מה זה אומר? מי שלימד אותנו את השיר, אני לא אגיד מי לימד את זה, אבל מה הוא אומר האיש הזה שאמר את השיר?
לי יש אור, נכון? ואתם חושך, אז אני אביא לכם את האור. איזה שפה זאת? עכשיו, אם אני אדם שגר ברמת השרון, ואני אדם אינטליגנטי, ואני חילוני, ואני חילוני כי בחרתי להיות חילוני, או כי ההורים שלי בחרו להיות חילוני. ופתאום בא אליי מישהו ואומר, אבא נפיץ את האור הגדול. לא זמיחו, לך מפה. מי רוצה אותך בכלל? לך מפה. עכשיו, בתוך השפה הישראלית, כשמישהו בא ואומר לי, הנה התנ"ך, בוא תלמד איתי תנ"ך. אני מיד, באופן אוטומטי, אם אני ישראלי אמיתי, כשמישהו בא אליי ואומר, בוא תלמד איתי תנ"ך, אני רואה זה כמו שנדלקת איזה נורה אדומה, ואני אומר, אני יודע. אתה אומר לי, בוא ללמוד איתי תנ"ך, ובעצם אתה אומר, בוא תעשה אצלי שבת. נכון? כאילו, אתה רוצה להחזיר אותי בתשובה. אני לא סומך עליך. אתה עושה לי מניפולציה. אתה רוצה דרך התנ"ך לשנות אותי. לך מפה. אומרים לזה, לא, קח את התנ"ך ותלך. היחסים בין השפה היא שפה מאוד מאוד חשדנית, אין אמון. באמת באמת, גם הדתיים וגם החילונים מרגישים שהשפה היא שפה שקוראים לה מלחמת האור והחושך. כאילו העולם החילוני הוא חושך והעולם הדתי הוא אור, או הפוך, נכון? או הפוך. שהעולם החילוני זה האור, והעולם הדתי זה החושך, ולא רוצים להיפגש. עכשיו, כשאתה בא ואומר, אני, בוא תלמד איתי תנ"ך, אני פוגש דלת סגורה. רבי, רבי, זה לא שלנו. לא רוצים לפגוש. התחלתי לשבור את הראש. איך פותחים את הדלתות? אחד הדברים ש... זה לקח הרבה זמן, ולא לבד, זה לא one man show. זו קבוצה שאני עובד איתה, שאיך פותחים את הדלתות האלה. אחד הדברים שמההתחלה אנחנו הבנו, שאם אני אבוא בתור האור, ואני אתן למישהו את התורה, זה לא ילך. זה ילך רק אם אני אאמין, באמת אם אני אאמין, שלכל אחד יש את האור שלו. בתוך התורה. כל אחד יש את החוכמה שלו, כל אחד יש את האמונה שלו, כל אחד יש את האמת שלו, וכל אחד מקבל הזדמנות לפרש את התורה. שאני לא הפרשן של התורה, אלא אני מניח את התורה, ואני אומר לכל אחד, הנה התורה, עמדנו יחד בהר סיני, אתה קיבלת את זה כמוני, את קיבלת את זה כמוני, זה שלך כמו שלי, אני לא מוותר על זה, אבל אני לא בעל הבית. יש לי חלק ויש לך חלק. תקרא. אני מזמין אותך, וזה ככה מתחיל המסע של 929, שתכף אני אגיד על זה משהו, על המילה הזאת, ככה זה מתחיל. זה מתחיל ביום שאני הבנתי שאנחנו חייבים לשחרר את הבעלות של הדתיים מהתורה. רק אם אני אבוא ויגיד, כולם שותפים. כולם שותפים וכל אחד מוזמן לא ללמוד, אלא כל אחד מוזמן גם לפרש. להיות פרו-אקטיב בתוך התורה. עכשיו, אתם יודעים שזה לא פשוט, נכון? כי יש אנשים שהם מאוד אגרסיביים ביחס לתורה. והם מאוד יכולים לפגוע בדברים שהם קדושים. זאת הייתה החלטה. וחיפשנו שם לפרויקט הזה, למיזם הזה. היה ברור לנו שאם אנחנו נקרא לזה תנ"ך ביחד, שזה נורא יפה, זה המוות של המיזם. כי ברגע שאמרת את המילה תנ"ך, זה לא שלנו. לתנ"ך יש כיפה על הראש. ואז בא מישהו ואמר, תראה, כמה פרקים יש בתנ"ך? לא ידעתי. באמת לא ידעתי. לפני 3 שנים לא היה לי מושג כמה פרקים יש בתנ"ך. לא רק לי, כל מי ששאלתי, רבנים, פרופסורים, שאלתי כמה פרקים יש לתנ"ך. בסוף דווקא איזה מישהו, פרופסור בהיבו יו, נוצרי,
הוא אמר לי, 9 to 9, of course. המצאה של הנוצחים. נכון, נכון. 929 היה בישוף באנגליה במאה ה-12 בשם לנגטון, והוא בגלל שיקולים פדגוגיים הוא החליט לחלק את התנ"ך ל-929 פרקים. לא היה דבר כזה לפני זה, עם ישראל לא הכיר את זה בכלל, לנו היה חלוקה אחרת בתנ"ך, ליהודים. אבל כל היהודים לקחו את התנ"ך ברצינות, אומרים עכשיו גם אנחנו בפרקים. זאת אומרת, כבר מאות שנים, יהודים ספרדים ואשכנזים וחרדים ולא חרדים, כולם יש פרקים בתנ"ך. מעט יהודים שזה שייך לרצינות. יש ויכוח, בתוך הפרקים בתנ"ך אפשר למצוא ממש מתח תיאולוגי על חלוקת הפרקים. אתם יודעים, הדוגמה הכי פשוטה זה איפה נגמר פרק א' ומתחיל פרק ב' בבראשית. זו הדוגמה הכי פשוטה, נכון? אצל הנוצרים, הפרק נגמר, פרק א' נגמר ביום השישי. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי, נגמר פרק א'. מתחיל פרק ב', ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, השבת. אצל היהודים, השבת היא חלק מפרק א'. אשר ברא אלוהים לעשות, נגמר פרק השבת, ואז מתחיל פרק ב'. זה ויכוח תיאולוגי. איפה השבת ביחס, נכון? לבין יהודים לנוצרים. anyway, אנחנו החלטנו 929, זה השם שלה. עכשיו ברור, אם אתם מכירים את ישראל, כל מי שפה, אז הוא מכיר את ישראל. אתם יודעים שאתה מסתובב בארץ, ואתה אומר 929, מיד, באופן אוטומטי, כל אחד בטוח שזה יחידה צבאית. זה ברור שזה משהו ששייך, איזה סיירת, איזה משהו ש... כמו 669, 222, כאילו, נכון? 929. ואז עשינו קמפיין. התחלנו את המסע הזה בחנוכה שנת 14, לפני שנתיים וקצת, דצמבר 14, ולפני זה, בנובמבר, התחלנו קמפיין בכל התחנות רכבת ובנתיבי איילון עם שלטים גדולים, 929, 929, 929, ולא הסברנו מה זה, לא כתבנו תנ"ך, לא כתבנו כלום, רק כתבנו תנ"ך, והתחילו לדבר מה זה הדבר הזה, 929, עד שיצאנו לדרך, ואז אנשים אומרים, אוי גוואלד, עוד פעם הדתיים האלה, עוד פעם הדתיים רוצים להחזיר בתשובה. התחיל, אתם יודעים, העיתון הכי אגרסיבי שיצא נגד הפרויקט הזה, היה עיתון הארץ. איך שיצאנו לדרך בדצמבר, התחיל בבת אחת, באופן מאוד מאוד, אפילו עוד לא היה פרק א', רק שמעו שזה תנ"ך, מיד, מאמר מערכת בעיתון הארץ, משרד החינוך משלם כסף בשביל הדתיים. עכשיו, זה היה, משרד החינוך היה של שי פירון, שהיה ממפלגת יש עתיד, שזה היה ממש לא שייך לדתיים, אבל כאילו הארץ יצאה למלחמה נגד העיתון. ואני הייתי חייב לטפל בזה. אז קבעתי פגישה עם העורך של עיתון הארץ, קוראים לו, עכשיו את הסיפור שאני מספר, הוא הרשה לי לספר. אני ביקשתי ממנו רשות, אוקיי? אז קבעתי פגישה עם העורך של עיתון הארץ, בקושי הסכים לתת לי איזה רבע שעה באמצע היום. אתם מכירים שאני עסוק ואני עסוק, אין לי זמן, אוקיי, בסוף הוא הסכים. הייתי צריך לתנאים פרוטקציה מפה ומשם, והוא נתן, הוא הסכים. הסכים. קוראים לו אלוף, זה שם, נכון, אלוף בן. זה השם של העורך, אוקיי. אני לא הכרתי אותו, אבל יש גוגל, נכון? אתה עושה שיעורי בית, אוקיי. באתי למפגש, התחלתי להסביר לו מה זה 929. שאנחנו בונים איזה, בעצם הרעיון היה כמו דף יומי. זה היה אותו רעיון, כמו דף יומי. שכל יום, כל יום, נתקדם פרק בתנ"ך ביחד, אבל כמו מגזין באינטרנט, ממש מגזין יומי, שכל יום יהיו בערך 20 מאמרים ושיעורים, אבל 20 שונים לגמרי מכל הקולות שיש לחברה הישראלית להציע.
דתי וחילוני ורפורמי ואורתודוקסי ושמאל וימין, דברים, נשים, כולם מוזמנים. כל יום 20 אייטמים כאלה, 5 פרקים בשבוע, זאת אומרת, מתקדמים יום ראשון עד חמישי, אתם יודעים, בארץ היום ראשון הוא יום עבודה רגיל, אז ראשון עד חמישי לומדים פרקים, יום שישי עושים איזה סיכום, שבת נחים, וראשון 20 פרקים בחודש, תעשו חשבון, 929 פרקים, 3.5 שנים, סיבוב של 929, שני סיבובים, 7 שנים. זאת אומרת, התוכנית הייתה מאוד מאוד פתוחה, ואני באתי לפגישה עם אלוף פן, אני מנסה רק להסביר לו את השיטה, על מה אנחנו מדברים. סוף כל סוף בא מישהו עם התנך, הוא אומר, קחו את זה, זה לא של הדתיים. הוא לא רצה בכלל לשם. הוא היה, אתם מכירים את זה שאתה בא לפגישה, ומי שיושב מולך, העיניים שלו סגורות. עכשיו, זה היה צהריים, באמצע יום, וזה שיימם אותו, זה פשוט לא עניין אותו בכלל. הוא אומר, זה לא מעניין, זה לא מעניין, זה ממש, פשוט, הוא כאילו מחק אותי. אז זה נורא משפיל, זה נורא נורא משפיל. הוא נתן לי רבע שעה, אחרי 5 דקות כבר לא היה על מה לדבר. נגמר, עברו 5 דקות, שנינו הבנו שהפגישה נגמרה. אבל אז אמרתי לו, אלוף, אתה מרשה לי לקרוא לך שיר? שיגניקות. אתה, כאילו, ראיתי את העיניים שלו, את הזוועה. מה הוא יכול לעשות? תקרא. אז אני מוציא את המכשיר קסם הזה, שאני מאוד אוהב אותו. אני יודע שלא כולם אוהבים אותו, אני מאוד אוהב אותו. עשיתי שיעורי בית. והתחלתי לקרוא שיר, זה היה מוכן, שיר של 4 שורות, 4 שורות, על הגר וישמעאל, כשאברהם מגרש אותה מהבית, שיר מאוד כזה פסטורלי. 4 שעות, אני מקריא לו את השיר. ואני שואל אותו, אתה מכיר את השיר הזה? תסתכל, לא. אז אמרתי לו, אבא שלך כתב את השיר הזה. אבא שלו היה מורה בכפר סבא. בתיכון, בדור אבו. בדור של אבא שלו, כולם ידעו תנ"ך. ואבא שלו היה מורה ומשורר. הוא כתב שירים להנאתו, וכל השירים שלו מלאים בתנ"ך. וזה היה מאוד לא פייר, מה שעשיתי. אבל הייתי צריך לעורר אותו. אמרתי לו, אלוף, אתה לא מבין. אתה לא מבין. אני לא באתי למכור לך סחורה, אני לא סויך. אני לא באתי לנסות לעשות משהו שעושה מניפולציה עליך. אני מקיים מצוות השבת אבדה. התנ"ך של אבא שלך הלך לאיבוד. ושלך, תיקח אותו. זה לא שלי, זה השירים של אבא שלך. אני צריך להגיד לשבחו, זה נגע בו. והוא הזמין אותי לישיבת מערכת של עיתון הארץ, שזה וואו, כאילו, זה היה לפתוח את הדלת, באמת פתח לי את הדלת. ואז באתי למערכת, סיפרתי על הפרויקט שהיה, ומאז, אם אתם תפתחו את האתר שלנו, כל יום, אנחנו מדברים עכשיו, אנחנו בפרק 586. אוקיי? אנחנו כבר 586 ימים ואנחנו בתוך המסע הזה. כל יום יש מאמר של עיתונאי בעיתון הארץ בשם מיכאל הנדלסץ. אני אגיד מילה על מיכאל, שזה דבר מאוד מעניין. מיכאל הוא עיתונאי מבוגר, אחד המבוגרים בעיתון הארץ, שהוא כותב שם, אחראי שם, על כל הביקורת על תיאטרון, ועל מוזיקה, ועל כל התרבות. הוא איש התרבות, הוא הכהן הגדול של התרבות בעיתון הארץ. והוא ישב שם בישיבת המערכת הזאת, ואת זה נגע לו. הוא התחיל לכתוב, אם אתם תיכנסו לאתר שלנו פה, בבית, ב-929, תיכנסו, תלכו לספר בראשית, אחורה, אנחנו עכשיו בתהילים, אבל תראו אחרי חודש, אחרי 4 שבועות, מיכאל כותב בסוף שבוע,
הוא כותב, מה זה בשבילו 929? הוא מספר, ביום שישי אחרי חודש, הוא מספר מה זה 929, ואז הוא אומר כך, הוא אומר, כשבן אילאו הזמין אותי לכתוב, אמרתי, נראה מה זה. אז הוא אומר, עד עכשיו, הייתי נפגש עם המילים העתיקות של אבותיי, כך הוא אומר, עם המילים העתיקות של אבותיי, הייתי נפגש פעם בשנה. מתי? ליל פסח. רק בליל סדר. דיברנו על יום, זה מרגש. יהודים לא שומרים יום כיפור, אבל כן שומרים פסח. הם אוכלים לחם. אצל מיכאל אנדלזץ בשולחן פסח, יושבים עם לחם וקוראים אגדה. לחם זה שאנו אוכלים על שמונה. הוא יהודי שבאמת מרד ביד. אבל הוא מספר שהוא היה נפגש עם המילים העתיקות של אבותיו, ככה אני מצטט אותו. עם המילים העתיקות של אבותיו, הוא היה נפגש פעם בשנה. ועכשיו, הוא פתאום נפגש עם זה כל יום. והוא לא מוותר על אף יום. זה הוא כתב בספר בראשית. עכשיו אנחנו כבר בתהילים. זאת אומרת, אם אתם תסתכלו באתר שלנו, יש שם מקום שכתוב כותבים. שאתם רואים את השמות של כל מי שכותב. תלחצו על מיכאל אנדלזץ, ותראו שהוא כתב עוד מעט כבר 600 אייטמים. אנחנו רק ב-586, אבל הוא כותב לפעמים פעמיים ביום. זאת אומרת, הבן אדם, זה הוא התמכר, זה התמכרות לכל דבר. עכשיו, זה מדהים, הוא כותב וכותב וכותב וכותב. עכשיו, כשהוא כותב, אז כל המערכת איתו. ואנחנו מתחילים לפנות לכולם. אז אני אתן לכם דוגמה. לפני חצי שנה, סיימנו ספר ירמיהו. אנחנו מסע. סיימנו ספר ירמיהו, זה היה בחגים. ואמרנו, טוב, צריך לעשות איזה מסיבת סיום לירמיהו. אז בסוכות יש בגבעתיים, יש פסטיבל גדול, זה נקרא פסטיבל מספרי סיפורים. פסטיבל של סיפורים. עכשיו, אין לזה שום קשר לדת. שום קשר לדת. זה פסטיבל סיפורים. יש שם הרבה אולמות, תיאטרון. אנחנו פנינו למנהל של התיאטרון, ואמרנו, אנחנו רוצים לעשות הצגה, משפט לירמיהו. על מה אנחנו שופטים את ירמיהו? מי שלמד ספר ירמיהו, אני לא בדקתי עם הספר שלי פה. הוא פה? כן, הוא פה. דפנית? כן. והספר הזה גם פה? לא. שמונה נביאים? לא. היום כשאלו אותי לתורה, אמרו בעבור שייתן מתנה לבית הכנסת, אמרתי, אוי, אז אמרתי, זה ירמת, אני אכתוב את השאלה. זה ספר שיצא לפני 3-4 חודשים. אז הגענו לירמיהו. ירמיהו הוא היה נביא שבזמן המלחמה של בבל על ירושלים, תחשבו על המצב הזה, מלחמה שבבל, נכון? עולה לירושלים, נבוכדנצר מלך בבל, עולה לירושלים, החיילים היהודים עומדים על החומות, שומרים על העיר, וירמיהו מסתובב אצל החיילים ואומר להם, תעברו לבבל, נקרא בשפה העברית, תערקו. הוא מסתובב עם החיילים ואומר להם, מי שיעבור לבבל יחיה, מי שישאר במלחמה ימות. איך קוראים לזה בשפה מאוד מעודכנת? בגידה. זה בגידה. ירמיהו בגד בעם ישראל. אז אמרנו, נעשה משפט לירמיהו, משפט ישראלי. עכשיו אמרנו, אוקיי, בוא נעשה את זה בגדול. איך עושים משפט לירמיהו? אמרנו, מי יהיה התובע נגד ירמיהו? אתם יודעים איזה ישראל אלדד? מהלכי? הבן שלו, אריה אלדד, היה חבר כנסת במולדת או באיחוד לאומי, משהו אקסטרים מהימים. באמת אחד מהדמויות הכי, הוא מדבר נהדר, והוא ימין. נכון, יש ימין?
ויש עוד קצת ימין, ואחרי זה יש אריה אלדד. אוקיי? אז אמרנו, התקשרתי לאריה אלדד, ואמרתי לו, אנחנו עושים משפט לירמיהו על הבגידה, האם אתה מוכן להיות התובע בשם העם היהודי? בוודאי! בוודאי! כי הוא מיד, מיד אמר לי, כן, אחרי זה הוא אומר, אוי, לא בדקתי את היומה הזה, אבל הוא פעם. אוקיי, אריה אלדד. ואז שאלנו, מי יהיה הסנגור של ירמיהו? אז הלכתי למערכת של הארץ. לקחתי עיתונאי, מי שמכיר עיתון הארץ, יש עיתונאי בשם גדעון לוי. גדעון לוי, אם יש שמאל, יש עוד קצת שמאל, אחר כך יש גדעון לוי. עכשיו, יש לי כלל אחד במיזם שלי. זה כלל מאוד מאוד טוב. אני שומר, איפה הגבולות שלי? אני אומר, מי שאומר שהוא שייך לתנועה הציונית. זה הגבולות שלי. מי שלא שייך לתנועה הציונית, אני לא מזמין אותו. וכל אחד מותר לקבוע את הכללים. אז אריה אלדד, דפנית, בתוך התנועה הציונית. שאלתי את גדעון לוי, גדעון לוי, זה מיזם ציוני. אני בפנים, אני בפנים. אני בא להיות הסנגור של ירמיהו. עשינו משפט, לקחנו שופט, שופט מאוד רציני, קוראים לו שופט שלמה שוהם, שהוא עבד בתור הנציג, הוא היה בכנסת, בתור הנציג של הדורות הבאים. שופט בית משפט מחוזי. הוא היה שופט, אריה אלדד הקטגור, גדעון לוי הסנגור, ונו עדים, עשינו משפט, אתם כמובן יכולים לראות את זה באתר שלנו בסוף ספר ירמיהו, זה שעה של משפט, שעה ורבע. אפשר לראות את היוטיוב, את כל המשפט, ואתם פתאום רואים את גדעון לוי, עומד מול אריה אלדד, וצועק עליו, מי שאתה קורא לו בוגד, בסוף יתברר שהוא הציל את העם היהודי. ואתה רואה איך רפלקשן, אתה רואה איך גדעון לוי מדבר על גדעון לוי, ואריה אלדד מדבר על אריה אלדד. זה הכל על ירמיהו, הכל על ירמיהו. ופתאום התנך הופך להיות ספר שאנשים צועקים אותו ברחוב. הם הולכים ואומרים, זה אני. ואני, מתחילים להתקוטט על הדמויות האלה. אז זה היה, כשיצאנו לדרך, זה היה אגף עיתון הארץ. עכשיו, באותו זמן, התחילו מיד, כשהתחלנו סוף סוף האתר עלה, התחילו הדתיים לצעוק, גוואלד, מה זה? מה קורה פה? אז החרדים בכלל אמרו, זה הכל כפירה. אתם יודעים באמת עכשיו, שחרדים לא נוגעים בתנך. הם נוגעים בו עם פרשנים. תנ"ך בכלל. תנ"ך, הם לומדים הפטרות. כן. הפטרות כן, אבל לא מה שלא קשור להפטרות. הטענה התיאולוגית של היהדות החרדית, והיא נורא רצינית, היא אומרת שבלי פילטרים אתה לא יכול לפגוש את האור של השם. אתה צריך פרשנים שיתווכו לך, כי אתה לא מסוגל לבד. זה too much, זה חוצפה גדולה מדי. ולא לומדים תנ"ך. בתוכנית הלימודים, בישיבות חרדיות, יש פרשת שבוע, אין תנ"ך. יש הפטרות, יש זה, אין תנ"ך. אז החרדים בכלל לא היו במשחק. גם לא ממש ציונים. אבל חלק וחלק, נכון. אבל הציונות הדתית, אני מרגיש חלק מהציונות הדתית. אתם יודעים, אם יש את עיתון הארץ של השמאל הליברלי בישראל, אז איזה עיתון יש לציונות הדתית? מקור ראשון. מה שפעם היה הצופה, היום מקור ראשון. הגיע השבוע השלישי של המיזם. זה אני מספר לכם בלייב, כזה מה... הגיע השבוע הרביעי, סליחה, פרק י' ז' בספר בראשית. מה יש בפרק י' ז' בספר בראשית? ברית מילה. ברית מילה. עכשיו אתם צריכים לדעת, הנושא של ברית מילה, בכל מקום בעולם זה נושא מאוד רגיש. זה נושא אינטימי, קשה מאוד מאוד. אוקיי. הגיע פרק י"ז, ואנחנו פרסמנו, כל מה שאני אומר אתם יכולים אחרי זה, או עכשיו אם אתם רוצים, לראות בלייב. ממש, לראות את זה באתר. אתם נכנסים לבראשית, י"ז, ויכולים לקרוא את זה. פרסמנו מאמר של אישה, בשם נועם דן. ושוב, אני מספר סיפור שקיבלתי רשות לספר. את מה שלא קיבלתי רשות, אני לא מספר. אבל אישה בשם נועם דן. מה הטייטל של...
רואים שם למי שיש פתוח? רק למי שפתח, מי שלא בבית. בסדר? מה זה העוד סמך הקטנה הזאת? אתם לוחצים על הסמך, ואז אתם מגלים שאתם נכנסים לספרייה של ספריה מניו יורק, שזה נותן לכם על כל פסוק, על כל פסוק בתנך, את כל הפרשנים, רש"י, בן עזרא, רמב"ן, הרבה מקראות גדולות, מדרשים, גמרא, כל מה שאתם רוצים על הפסוק הזה, הכל פתוח. עכשיו זה דבר מטורף, כשאתה חושב להכין שיעור, אתה אומר, נגמרו הספרים, יש לך הכל, על כל פסוק, על כל מילה, כל מה שאתה רוצה. זה רק, נכון, יש דף, פשוט, אתה לוחץ על סמך וזה הכל, זה מתחבא. שואלים אותי, רגע, למה אין פרשנים קלאסיים? למה רק המודרניים? אמרתי, מה זה אין קלאסיים? תלחץ סמך, יש לך הכל. בסדר, אז זה, עכשיו נחזור לנועם דן. נחזור לנועם דן, כי הנושא של הערב זה לא רק לספר על 929, אלא לספר על החברה הישראלית שאני פוגש לפי 929. בקיצור, נועם דן, חברה בקיבוץ של השומר הצעיר, נהייתה ראש ישיבה חילונית בתל אביב, מאוד חכמה, מאוד אגרסיבית בדעות שלה, והיא כתבה, אתם יכולים לראות את זה, בפרק י"ז בבראשית, היא כתבה מאמר שהכותרת שהיא בחרה, למה דווקא המצווה הזאת? והיא פונה אל החילונים, היא בתור חילונית, פונה אל החילונים, ואומרת, אחי החילונים, ככה היא כתבת, אל הדתיים אני לא כותבת, היא אומרת. איתם אין לי ויכוח על זה, הם רוצים לעשות מה שהם עושים. אבל אתם, אחים שלנו, יש כל כך הרבה מצוות בתורה, מצוות סוציאליות, מצוות הומניסטיות, מכל המצוות שבתורה שאתם לא שומרים על כלום. דווקא את זה אתם שומרים, את ברית מילה. אתם יודעים שבארץ 90% מהישראלים עושים ברית מילה. אני לא יודע אם להגיד יותר או פחות, אבל 90% עושים ברית מילה. אחים שלי, מכל המצוות שבתורה, את זה אתם שומרים? את המצווה הברוטלית הזאת? המצווה הפרימיטיבית הזאת? מה זה? לקחת סכין ולחתוך למה זה? היא כתבה את זה ממש ככה. זה היה, אם אתם תסתכלו באתר, אתם רואים שפרק י"ז בבראשית היה יום שני בשבוע. זה נורא קל לזכור, נכון? זה מ-א' עד ה', מ-ו' עד י', נכון? פרק י"ז היה יום שני בשבוע. שבוע הרביעי של התוכן של המיזם. ביום שישי, מקור ראשון יוצא. אני ביום שישי בבוקר, כמו כל דתי טוב, פותח את מקור ראשון. מאמר מערכת, העורך חגי סגל, כותרת, למה לא 929? בום, כזה, כאילו פסול. הוא מצטט את נועם דן, הוא אומר, אם זה המשמעות של הפתיחות שלכם, אל יהי חלקי עמכם. חתך את זה. עכשיו, אתם מבינים את הכוח של תקשורת, שזה דבר מאוד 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 אגרסיבי. אני התקשרתי מיד לחגי סגל. אמרתי לו, שאלתי אותו, קודם כל אמרתי לו, בתור אתיקה של עיתונאי, היית אמור להתקשר, לדבר, משהו. אתה יודע, אתה מכיר אותי, אנחנו מכירים הרבה שנים. מה זה, זה כמו התקפת טרור. זה מאוד פוגע. אבל אמרתי לו, שאלתי אותו, אתה מכיר את נועם דן? אני לא. אמרתי, בוא אני אספר לך. חודש לפני שהמיזם התחיל, לנועם דן נולד בן. נועם דן נשואה לחבר שלי, שקוראים לו ג'קי לוי. ג'קי לוי הוא, איך אני אתאר אותו, עיתונאי, אומן, שחקן, דתי, משפחה צפון אפריקאית, משפחה מאוד מיוחסת בצפון אפריקה. משפחה של רבנים ושל חכמים. והוא בתוך המגזר הדתי,
הוא נחשב לאחד השחקנים החזקים, עם הרבה סטנדאפ והרבה הומור אבל הרבה כוח, ודתי, באמת דתי. לנועם ולג'קי נולד בן. אני לא יודע מה הם עשו בהיריון, אבל כשנולד הילד, נועם אמרה, אין סיכוי שלילד שלי יהיה ברית. אני לא עושה לבן שלי ברית. וג'קי, אין סיכוי שאני לא עושה ברית לבן שלי. היה, אני מספר לכם כי נועם וג'קי הרשו לי לספר את זה. היה נורא. עכשיו אני חבר של שניהם. היה נורא. הבית עמד, תחשוב, אחרי לידה, עם כל המתח שאחרי לידה, הם לא יכלו לדבר. זה היה נורא, נורא, שבר נורא. נועה לא פה, אז אני אחרי זה, אבל נועה ואני, ערב ה... לא ידענו, יהיה ברית, לא יהיה ברית. ערב של היום השמיני. נועה ואני נכנסנו אליהם הביתה. אפילו לא דפקתי בדלת. פשוט נכנסתי אליהם הביתה. נועם ישבה בספה, התינוק בידיים שלה. ג'קי ישב בצד השני. התיישבתי ליד נועם, והתחלתי לדבר אל התינוק. התחלתי לדבר איתו, עם התינוק. עכשיו, כאילו, נועם שם, אני מדבר איתו על סבא שלי, ועל העם היהודי, ועל להיות חלק ממשהו, ועל מה אני מרגיש בברית. דיברתי עם התינוק. ונועם בוכה, ובוכה, ובוכה. אז היא התחילה לדבר עם התינוק. התחילה להגיד לו, אני רוצה שיהיה לך זכות לבחור את החיים שלך. אני לא רוצה שיקפו עליך. אני לא מוכנה לכפות עליך שום דבר. בקיצור, אני מדבר על התינוק, ונועם מדברת עליו, ואנחנו מדברים, וצ'קי יושב שם ובוכה. היה אפשר למלא את הבית באמבטיה של דמעות. היה קשה, הלילה מאוד מאוד קשה. בסוף היה למחורת ברית. אבל נועם אמרה, היא עשתה את זה בשביל שלום. היא לא הסכימה, אבל היא אמרה בשביל שלום בית, היא עשתה את הברית. והיא אמרה לי אז, כשיגיע הפרק של ברית מילה, אתה תרשה לי להגיד מה אני מרגישה. אמרתי לה, התנ"ך הוא לא שלי. את חלק מהתנ"ך. סיפרתי את הסיפור הזה לחגי סגל. ושאלתי אותו, אתה חושב שהייתי צריך לגרש אותה? אתה חושב שהייתי צריך לסגור לה את הדלת? רק תגיד לי מה אתה חושב, חגי. הוא מאוד מאוד התנצל, מאוד. זה היה מאוחר מדי, כבר הוא פגע בי. אבל הוא התקשר לנועם דן, הוא ביקש סליחה. שבוע אחרי זה הוא ביקש סליחה בעיתון. הוא כתב מאמר שהוא למד דברים שהוא לא ידע. הוא מבקש סליחה. ומאז הוא שותף מאוד מאוד פעיל ב-929. זאת אומרת, הוא כל הזמן גם לומד, גם שומע, יום-יום, וגם כותב כשבא לו לכתוב. הבן שלו, עמית סגל, מערוץ 2, מחדשות 2, עמית סגל שותף לתוכה. זה פתח לנו את ה... אבל... הפגיעה שזה עשה, לקח את הדתיים הציונים, הציונות הדתית, ואמרו, אוקיי, צריך לעשות משהו אחר. ואז הלכו מכללת הרצוג, שאנחנו כולם מכירים אותם, ואני חלק מהם, זה באמת חברים טובים שלי, הם אמרו, בואו נעשה 929 לדתיים. ואם אתם תפתחו, ואני אמרתי, בבקשה, מה זה אומר 929 לדתי? זה אם אתם תפתחו באתר של מכללת הרצוג, אתם תראו שיש שם תנ"ך יומי, 929, אבל רק מי שמאמין בתורה מן השמיים, כאילו ידגים אל עיקרים של הרב, כלומר, רק מי ששייך לעולם של היהדות המאמינה האורתודוקסית יכול לכתוב בפנים. אוקיי, זה מתאים להם, זה טוב להם. אני לא מתווכח. אז נפתח, חוץ מ-929, קראו לזה תף, תף, אוף, כף, תת.
תף, תף, קוף, קף, תשע, שתיים, תשע, 929, זה בדיחה של דתי. ואז בא מישהו בתוך ה... מישהו מאוד אגרסיב, אני לא אגיד את השם שלו, והתחיל לכתוב באמת דברים שאני אמרתי לו, זה פוגע. הוא התחיל ללעוג לאברהם אבינו, והתחיל ללעוג ל... התחיל לכתוב אצלנו. אז שהפעם ראשונה שהוא כתב, אצלנו מה שקורה זה כותבים המון אנשים. אני לא יכול לקרוא הכל. יש צוות, יש מערכת, יש עורך, יש צוות שלם. הכלל היה, כל פעם שיש להם איזה משהו שהם לא בטוחים בו, אז הם שולחים אליו. צנזור. יש ביקורת. ואני ראיתי את מה שהוא כתב, שלחתי לו הודעה, אמרתי לו, אני לא, זה לא השפה שלנו. אז הוא שלח לי חזרה סמייל. מכירים את ה... שלח לי סמייל. למחורה, כתב דבר עוד יותר אגרסיבי. ואמרתי לו, אני לא מוכן לקבל את זה. אז הוא שלח לי שני סמייל. יום אחרי זה, כאילו, אני לא רציתי להיות יותר אגרסיבי. הוא הלך יותר רחוק, אני אמרתי לעורך לא לענות את זה. כלומר, עצרתי אותו, ואמרתי לו, אתה שברת את הכללים שלנו. אנחנו לא מוכנים לזה. ואז הוא חיכה לזה. באמת, ממש בא לעשות נס. בדף פייסבוק שלו, פרסם את המאמר שאני לא הסכמתי לעלות. והוא כתב, המערכת של 929 לא הסכימה, או הוא כתב, גירשו אותי מ-929, כך הוא כתב, גירשו אותי. 929, אז אני כותב את המאמר כאן בזה. למחורת, רעש גדול, גירשו מ-929, כאילו הסלקטורים, ועוד פעם הדתיים, ועוד פעם הזה. הוא עבד בבית מדרש חילוני, שקוראים לו בינה. בינה זה בית מדרש מאוד מאוד מעניין, שהכהן הגדול של בית המדרש זה חיים נחמן ביאליק. המילה בינה נקרא בית יוצר לנשמת האומה, זה ראשי תיבות. וזה מקום שמונהג על ידי, צריך להגיד על ידי אפיקורסים, פשוט אנשים שלמדו, ואתם מכירים את דוב אלבוין, אתם מכירים כמה שמות שהם המורים של בינה. ואז הם החליטו לפתוח את האתר שלהם ל-929. הם קוראים לזה לחלן את התנ"ך. עכשיו, לחלן את התנ"ך זה דאבל מינינג. זה גם Windows, נכון? לפתוח חלונות. אצלנו, הם אומרים, אצלנו באמת פתוח. וזה גם להפוך את זה סקיולר, כלומר, לחלן את התנ"ך. אז היום אתם יכולים לפתוח ולראות שיש את התנ"ך 929, ויש 929 של הרצוג, ויש 929 של בינה. ואז בא הרב שלמה אבינר ואמר, אחרי איזה חודשיים או שלושה, הוא אומר, 929 זה זוועה, זה קטסטרופה, זה שערורייה, זה נוראי. אוקיי, בסדר. לא חשבתי שהוא יכתוב משהו אחר, אבל בסדר. אבל, ואני לא התווכחתי, אבל אז פתאום הוא לקח את התנ"ך שלו והתחיל להגיד, אנחנו נלמד תנ"ך כמו שצריך. והרצוג זה לא קשר, כי הרצוג זה פתוח. אז יש היום עוד אתר שנקרא, כן, של תלמידי הרב אבינר, אבל תראו את הדבר המדהים. הוא לקח את הקצב של 929, 5 ימים בשבוע, לפי הקצב שלנו, ומלמדים את התנ"ך בשיטה שלהם. ואני אומר, איזה ברכה. שיבואו עוד, כמה שיותר, אני לא צריך, התנ"ך הוא לא שלי. כל אחד שיקח את זה למקום שנוח לו. אז זה היה, כל זה מה שאני מספר זה לפני שנתיים. זה ההתחלה, זה היה הרבה באש, הרבה בלגן. היום אני הבאתי ליעקב מתנה, שזה נקרא, הוצאנו תעודת זהות, אחרי שנתיים, בסוף שנת 16, הוצאנו תעודת זהות של 929, שמספר קצת, וגם מספרים, גם קצת מספרים, מה קורה, מה באמת קורה בתוך המסע הזה.
אז עד לפני, זאת אומרת, זה בערך מלפני חודשיים. אז יש כמובן כבר למעלה מ-10,000 מאמרים באתר, למעלה מ-500 אנשים שכותבים קבוע בתוך האתר, ובתוכם, תכף אני אספר לכם קצת שמות, 700,000, עכשיו תקשיבו טוב למספרים, זה מספרים, זה עובדות, זה לא אגדות, בסדר? זה יש, מודדים אותנו, בודקים אותנו, מאוד קפדנים. 700,000, זה נקרא unique users, משתמשים ייחודיים שנמצאים באתר. כלומר, עכשיו אנחנו בודקים את האתר, 700,000 שמשתמשים, מתוכם יש 140,000 שהם נכנסים בחודש, ויש זמן שהם נמצאים כל אחד, 6.5 דקות, שזה המון המון זמן, אתה נמצא בסייט, באתר, בדרך כלל כשבודקים, אז בודקים כמה זמן אתה נמצא באתר, 1.5 דקות זה הרבה, 3 דקות זה משוגע, כשהגענו 6.5 דקות, זאת אומרת שאנשים לומדים, הם קוראים, קוראים עוד מאמר או שניים והולכים הלאה. יש לנו, אנחנו מדברים על משהו כמו 250,000 איש שאומרים פעם בשבוע אנחנו נכנסים לאתר. זה בית מדרש ענק, ענק. 75% מהמשתתפים אומרים על עצמם שהם לא דתיים. 75% אומרים הם לא דתיים. והם נכנסים כי זה טוב להם, הם מרגישים וולקאם, הם מרגישים בבית. לפני חודש התקשר אליי, חבר שלי מהימים ההם, שלמד איתי לפני הרבה הרבה שנים, והיום הוא אחד הדמויות הכי חשובות ביהדות החרדלית. מכירים את המושג הזה, היהדות החרדלית? חרדי לאומי. קוראים לרב הזה, הרב אליעזר מלמד. יש לכם פה את הספרים פניני הלכה. הרב אליעזר מלמד נחשב בציונות הדתית, הוא נחשב לקצה הכי ימני, אם צריך להגיד, אז אנחנו שני הקצוות של הציונות הדתית. ככה רואים אותנו, כאילו אליעזר מלמד בן אליהו זה דבר בעיתו. ואנחנו גדלנו ביחד, למדנו ביחד, אנחנו מכירים אולי 40 שנה, אולי יותר. לפני חודש הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, אני רוצה, הוא אומר, כל הזמן מתקשרים אליי, אליעזר מלמד, מתקשרים אליי אנשים מתוך הישיבות, והם רוצים שאני אכתוב נגד 929. ואני לא כותב נגד אם אני לא רואה מקרוב. אני רוצה לבוא איתך יום אחד, לראות מה זה 929. עוד יפה, עוד מנשקה. עכשיו אני רק צריך להקדים ולומר, יש לי בערך 200 קבוצות בכל הארץ. 200 קבוצות, מה זה קבוצה? זה יכול להיות 30 אנשים, יכול להיות 20, יכול להיות 50, יכול להיות לא משנה כמה אנשים, שנפגשים פעם בשבוע באיזושהי שעה, ולומדים את הפרקים של השבוע או פרק מהשבוע. יש בערך מהצפון ועד הדרום, בכל הארץ יש קבוצות לימוד, הרוב לא דתיים. מתנסים, מקומות, כל מיני. אז הוא התקשר, זה היה יום שני שהוא התקשר אליי. אמרתי, מתי שאתה רוצה, תבחר יום, ותבוא. אז הוא אומר לי, מחר. אמרתי, וולקאם, בוא. אז בבוקר הוא לימד, אספתי אותו בירושלים בשעה של 3, ואמרתי, אוקיי, יש לי 3 קבוצות, היו לי 4, הורדתי 1, 3 קבוצות, ניסה איתי, נסעתי איתו, קבוצה אחת הייתה בבינה. קבוצה אחת הייתה בבינה, קבוצה שנייה הייתה ברמת השרון, קבוצה שלישית בתל אביב. 3 קבוצות חילוניות, שאני מלמד כבוד. נכנסתי לבינה, אתם צריכים לראות את הלוק שלו. הוא לובש בכוונה הוא לובש גם מעיל וגם כובע, כמו רב, הוא אומר בעצמו שהוא עושה את זה כדי שלאנשים יהיה רספקט. הוא אומר, לאנשים יש רספקט ליוניפורם, למדים. הוא אומר, ככה המדים של רב, הוא מאוד, מאוד מאוד מקפיד על זה. ויש בזה משהו. אנשים רואים את
לבוש, ונכון, כמו בפורים, קח את הלבוש אז הוא בא עם הזה, והוא נכנס איתי לכיתה של בינה. עכשיו, אני כמובן הודעתי מראש למנהל של בינה, אמרתי לו, היום בא איתי הרב אליעזר. עכשיו, מבחינתם הרב אליעזר מלמד, זה אריה. אני מתקבל שם כי אני לא רחוק כל כך. הוא גר בהר ברכה. ליד שכם. הוא לא רק מתנחל, הוא גם כל כך איש תורה שכאילו לא מקבל אותם בכלל. אמרו, אוקיי, אז הוא בא. אני נכנס איתו לכיתה והסכמנו שאני קודם אלמד את השיעור, אני מקצר קצת את השיעור, ואז שידבר, שישאל שאלות, שישאלו אותם. אז הוא יושב, הגיע הזמן של השאלות, אז הוא... מאוד חכם ולומד קבוע, הייתי כבר שנים מעניין, הוא לומד אצלי. אז האיש הזה אומר, שלום, קוראים לי רפי ולדן, ואני מאוד הייתי רוצה לשמוע איך התנ"ך משפיע על היהדות שלך. האם זה עושה אותך יותר הומניסט? האם זה עושה אותך פחות גונב אדמות של גויים? האם זה עושה... ואז אישה אחת אומרת, אישה אחת מציגה את עצמה, היא אישה, גם כן, היא שחקנית בקאמרי, קוראים לה עדנה מזיה. שחקנית מאוד מפורסמת, שלום, קוראים לי עדנה מזיה. ורציתי להגיש לך שאתה נשמע מאוד מאוד פטרון איך שאתה מדבר. ככה היא אומרת. עכשיו אתם, עומד הרב מלמד, מקשיב, אומר, את צודקת. את צודקת. אני חושב עכשיו שאני באמת נשמעתי פטרון, אבל זה בגלל שאני חושב פטרון. כי אני באמת חושב שהתורה נמצאת אצל מי ששומר אותה. והוא לא התבלבל, הוא אמר, אתם רוצים? אז פיין. אני מאוד, הוא דיבר מאוד בעדינות, מאוד עם דרך ארץ, אבל הוא אומר, אני אגיד מה אני חושב. הייתה צריכה להיות שיחה של חצי שעה, זה היה שעה, בסוף היינו חייבים, כי הייתה עוד קבוצה, אז חתכתי את זה, הייתה שיחה מדהימה, כי הוא לא פחד, הוא דיבר בדיוק מה שהוא מאמין, והם לא פחדו כי הם לא ילדים קטנים, ופעם ראשונה הם דיברו, זה היה ממש מדהים, חבל שלא הקליטו את זה. משם נסענו לחוג ברמת השרון. רמת השרון זה חוג שהקים השופט בית משפט עליון, השופט אליהו וינוגרד. אז שם כל החברים שלו שופטים, עורכי דין, זה חוג שלהם, החברים של וינוגרד, זה החוג. וגם שם זה חזר עוד פעם. ב-11 וחצי בלילה החזרתי אותו לירושלים, אחרי 3 חוגים. והוא היה בשוק. הוא אומר, אני לא מכיר את עם ישראל. פשוט, אני אומר לכם, פשוט לבכות. הם לא הכירו אותו, הוא לא מכיר אותם, הם מדברים אחד על השני, ואף פעם לא מדברים אחד עם השני, אף פעם. אין להם צ'אנס בכלל. עכשיו, אני עבר חודש, אנחנו בקשר ככה מדי פעם,
אני מחכה מתי הוא יכתוב, יש עיתון שנקרא בשבע. עיתון בשבע זה העיתון של הימין הדתי, שהוא לא מקור ראשון, זאת אומרת, הוא יותר קרוב לחרדי. והרב מלמד כל שבוע ביום שישי כותב מאמר, יש לו מאמר מאוד, קוראים, אלפים קוראים את המאמר שלו, הוא רב מאוד מאוד חשוב במפה, וכל שבוע יש לו את המאמר שלו, ואני מחכה שהוא יכתוב את המאמר על 929, הוא לא כתב, הוא יכתוב. הוא יכתוב, אני מאוד רוצה לקרוא מה הוא יכתוב. אבל משהו קרה, משהו עבר עליו. הדבר הכי מעניין היה, שאישה אחת בתל אביב דווקא בחור אומרת לו, תשמע, השאלה שלך אם זה עושה לנו משהו ליהדות, היא לא שאלה, היא לא שאלה שנעים לשמוע אותה. כי אנחנו לומדים פה, כל אחד לומד מהמקום שלו. אבל אם אתה כבר שואל, אז שתי בנות שלי כבר עברו את גיל הבת מצווה, ולא עשיתי להם כלום. השנה יש לבת השלישית בת מצווה, ויהיה לה חגיגה. אני לא חושב, את אומרת האישה הזאת לרב מלמד, שאתה תאהב לשמוע איפה אני עושה את החגיגה של בת מצווה. אבל יהיה בת מצווה. אז זה, אני אומר, כשאני שואל את עצמי, האם זה עושה לאנשים משהו? הרי ברור, כל אחד מבין, שמיכאל הנדלזץ כל יום כותב פרק, הדיאלוג, המפגש, עושה משהו לכל בן אדם. עם בני אדם, עם 250 אלף ישראלים, מתוכם 3/4 לא דתיים נפגשים עם התנ״ך, זה עושה להם משהו. זה עושה משהו לשפה, זה עושה משהו למשפחה. אני לא מחזיר בתשובה. אני מחזיר עבדה. אני מחזיר עבדה לתוך החברה. זה מצוות השבת עבדה. והמצווה הזאת היא רק בדרך. אנחנו עכשיו נמצאים בתהילים. אני אגיד ככה משהו קצר על תהילים, כי אני מוצף בתוך תהילים. כשהיינו עוד לפני שנה, ידעתי שעוד מעט מגיע תהילים. עוד מעט זה אומר לפני 3 שבועות. ולקחתי את הצוות, הצוות כבר מאוד גדול, צוות של 26 אנשים עובדים פול טיים, רק ב-929. צוות גדול, ורוב הצוות לא דומה. אבל אנשים, עכשיו כשאנחנו מדברים פה, אז יש הופעה בתל אביב, ממש עכשיו, בטח נגמרה ההופעה, הופעה בתל אביב של, קוראים לה הופעה תהילות. מה זה תהילות? 6 זמרות, well known בתל אביב. מי שרוצה אחרי זה אני אגיד את השמות של איה קורן, קרן פלס, וכל מיני שמות מאוד מאוד פופולריים בתל אביב. 6 זמרות לקחו פרקי תהילים, והם שרות אותם במופע, מופע של ספר תהילים של 6 זמרות. ועם המון מוזיקה, המון השפעה, כאילו ערב גדול בהופעה תל אביבית. אז התחלנו לחשוב איך אנחנו עושים תהילים בצורה נכונה. 150 פרקים, זה אומר בקצב שלנו, 7.5 חודשים. זה קשה לעשות תנועה שכולם קוראים תהילים. ואז עשינו כל מיני דברים. דבר אחד, אתם רואים את השקית הזאת. נכון, אתם בארץ לפעמים נכנסים לסטימצקי, לקנות ספרים. כשאתם, מעכשיו, עד ראש השנה, כשאתם תיכנסו לסטימצקי לקנות ספרים, אתם, תמיד יש את השקיות של סטימצקי הירוקות האלה, עכשיו יהיה לכם שקית שעליה יש שיר, שהשיר מתכתב עם פרק תהילים. תמיד זה נקרא, כל פעם אנחנו קוראים לזה בהשראת תהילים. לקחנו משוררים ישראלים, אמרנו, הספרות הישראלית פוגשת את תהילים. וסטימצקי לקחו את כל השקיות שלהם ועיצבו אותם, זה בד, אבל זה יהיה פלסטיק כמובן. והשקיות שתקבלו יהיו סתם תהילים. אני אומר, איך אתה משחרר את התנ״ך לרחוב הראשי בישראל? איך אתה מוציא אותו מהגטו? איך אתה מוציא אותו מהכלא? התנ״ך שלא יהיה סגור, שיהיה פתוח. אז תוכניות רדיו, תוכניות טלוויזיה. אנחנו מתחילים פשוט, יש לנו עוד ועוד ועוד. ההשפעה, אתם יודעים, הדבר הכי מעניין בדבר זה לא מה אנחנו עושים, אלא מה קורה בפועל. ואני אתן 2-3 דוגמאות, אני יודע שאתם אולי תרצו לשאול משהו, אולי לא, אני לא יודע. אבל 2-3 דוגמאות. לפני שנה, פנתה אליי,
עיתונאית מהרדיו, מאוד מפורסמת, בשם קרן נויבך. קרן נויבך היא אחת העיתונאיות החשובות, יש לו תוכנית יומית ברשת ב' שנקרא סדר יום. סדר יום. היא באמת קובעת על מה ידברו במדינת ישראל בחדשות. היא מאוד אגרסיבית, מאוד דעתנית, מאוד חילונית. מאוד חילונית. אז לפני שנה פנתה אליי קרן נויבך ואומרת, גיליתי את 929. ככה היא אומרת, גיליתי את 929 והחלטתי, היא לא שאלה איתי, לא כלום, רק הודיע לי. החלטתי שכל יום חמישי בתוכנית סדר יום, אחרי החדשות של 9, אני מעלה לשידור שני אנשים מהאייטמים של השבוע האחרון, שאני בוחרת אותם, לא אתה, אני בוחרת אותם, ואני מראיינת אותם על מה למדו השבוע ואיך זה קשור לחיים, לפוליטיקה הישראלית. כאילו, אינטריוויו של, עכשיו, היא לא מוותרת, בפעם הראשונה שהיא עשתה את זה, היא העלתה אותי ושותפה של יגאל גבאי, שהיא גם כן עיתונאית מערוץ 2, ואז למחרת היא עולה לשידור והיא אומרת, אני רוצה לספר לכם, ככה קרן נויבך, שאחרי שעשיתי את האייטם הראשון, 929, ועשיתי רעיונות על התנ"ך, קיבלתי המון המון תגובות, מה זה הדבר הזה? את מחזירה אותנו בתשובה? כאילו, מאוד מהחברים שלה, מאוד, ואז היא אומרת בשידור, יש לי כמובן הקלטה של זה, אומרת קרן נויבך, אני רוצה להודיע לכל המאזינים, לקרן נויבך יש בערך 500,000 מאזינים ביום. 500,000. זאת אומרת, אני רוצה להגיד לכל המאזינים, 929 זה שלי. היא אומרת, התנ"ך הוא שלי. אני לא חוזרת בתשובה, אני לא רוצה לחזור בתשובה, אבל אני לא מוותרת על התנ"ך. אף פעם לא למדתי תנ"ך. אני לא יודעת תנ"ך, ואני רוצה לדעת, ואני מזמינה את כולם להצטרף, ככה היא אומרת. ומאז היא לא מפסידה שבוע, כל יום חמישי היא בוחרת. בדרך כלל זה יהיה או נשים, או רפורמים, או רבה רפורמית. זאת אומרת, זה, היא רוצה את הקול שלה, וזה התוכנית שלה, לא שלי. ואז בא מנהל הרדיו, כי קרן נויבך זה תוכנית ברשת ב', בא מנהל הרדיו אומר, למה זה רק תוכנית שלה? אני רוצה שיהיה שעה. אז עכשיו יש שעה של יום שלישי בערב, שעה שלמה, אני לא יודע אם אתה שומע יעקב, מ-9 עד 10 כל יום שלישי, שעה 9:29, עם רעיונות, עם אנשים. ועכשיו בא התאגיד החדש, אומרים אנחנו רוצים גם יום שישי וגם מוצאי שבת. זה סנוק אפקט, כזה, זה מין דבר שמתגלגל, אומרים, ואז הערוץ הראשון אומר, גם אנחנו רוצים. ועכשיו כל אחד בא ואומר, אני גם חלק מהמסע. ההצלחה הגדולה של 9:29 תהיה, שאני אוכל לעזוב את זה, וזה יחיה. זאת אומרת שהחברה הישראלית תתחיל לדבר תנ"ך. אני מתכנן לעשות עוד סיבוב. זאת אומרת, בעזרת השם, יום הולדת 70 של מדינת ישראל, אנחנו מתקרבים לסיום הסיבוב הראשון. עוד שנה וקצת, אנחנו מסיימים את הסיבוב הראשון, ואז נעשה עוד סיבוב. עוד סיבוב שהמוקד שלו יהיה שהאנשים ילמדו בלי המערכת. ההצלחה תהיה שאני אוכל אחרי הסיבוב השני לחזור לאותו בית ספר שהייתי ברמת השרון, לבוא עם תנ"ך ביד ולהגיד מצאתי, וזה ילדה תצעק ותגיד רבי רבי, זה שלי. זה יהיה ההצלחה הגדולה. תודה רבה. לא שאלתי אפילו כמה זמן, אז אם אתם רוצים לשאול או להגיד או משהו, you more than welcome. לא? כן? בואו ניתן כמה דקות לשאלות ו... קודם כל יש כוח, אני אישית עוקבת כל יום אחרי זה, ואני עכשיו קצת מתגעגעת שאין לך את השיעור בתהילים, את הרבע שעה שהראיתי קודם. יש. אני אראה לך, בסאונדקלאוד, זה פשוט, אני אראה לך איך נמצא, כל יום, כל יום. אז זה טכניקה, אוקיי. אבל מה שהייתי רוצה לדעת או לשאול,
זה כל כך יפה שיש את זה בארץ, ואולי זה גם לא התפקיד שלך, אבל הייתי רוצה, או אני מתגעגעת לזה שיש כזה או משהו דומה גם לאנשים בחו"ל. צריך פה שאלה על 929 בחוץ לארץ. אז קודם כל לדוברי עברית, obvious, נכון? אני לא בטוח שסוויס ג'רמן, אני אקנו לי, אלא אם כן, מדברים על אנגלית. אז זהו, אז אם מדברים על אנגלית, אני יכול להגיד שביום חמישי, זאת אומרת לפני יומיים, היה לי, צריך להגיד, urgent conference call, שהייתי פה כבר, אז היה שיחה עם ניו יורק וישראל וציריך, של שיחת ועידה. על שפת האגם. על שפת האגם, אני שמתי את זה, זה היה וידאו קונפרנס, אז אני שמתי תמונה של האגם, כאילו אני עם האגם מאחורה, אמרתי לי שתקנו בי איפה אני נמצא, תראו איזה יופי. אבל קבוצה ממנהטן, שמשתגעים על 929, ממש הם אקסייטינג עם זה, ואנחנו כבר הרבה זמן איתם בנגושיישן על הדבר הזה, והם החליטו שהם לוקחים את זה ופותחים 929 North America. זאת אומרת, עושים את זה, אבל זה לא רק תרגום, זה הרבה יותר, זה מאוד יקר, הם החליטו, זו החלטה כלכלית מאוד מאוד גדולה, עוד שבועיים הם באים לארץ לשבת איתי על תכלס, איך זה יקרה, אבל זה יקרה באנגלית, והמרכז יהיה North America, זאת אומרת, לא אני. למה לא אני? כי צריך, אותם סיפורים שסיפרתי לכם, העיתון הארץ, המקור ראשון, אם אתה לא גר במקום, אתה טיפול. אתה טיפול, אתה צריך very sensitive feelings בשביל להצליח אז מישהו משם יעשה את זה, ויצטרך לעשות את זה שזה יהיה הכי רחב שאפשר באנגלית. אבל hopefully זה very soon. זה יהיה עם תרגום של הקינג ג'יימס, או... אתה כבר שואל שאלות למתקדמים, אני לא יודע, אני לא יודע. זה נורא חשוב. אני לא יודע, אין לי מושג. אתה התחלת עם הדוגמה של הנערים חילונים שאומרים, מה אתה אומר על אלה שכן גדלו את זה, ויש המון שעוזבים את זה למרות שהם גדלו את זה. הם עוזבים את זה כי הם מרגישים שהם בתוך מלחמת תרבות. בישראל היום, בין הארץ לבשבע, נכון? אם זה הגבולות, בין הארץ לבשבע, יש תחושה של מלחמה. מלחמת תרבות, קשה. והתפקיד שלי זה, בהתחלה הייתי אומר לשבור את החומות. הייתי אומר, התפקיד שלי אם יש חומות, לשבור אותן, לשבור. היום אני כבר לא מדבר, כי גם לשבור זה אגרסיב. היום אני קורא לזה בשפה העברית, אני לא יודע לתרגם את זה לאנגלית, אני אומר, התפקיד שלי זה להמיס גבולות. להמיס זה עם טמפרטורה. זאת אומרת, במקום לשבור עם פטיש, אני רוצה לבוא עם חום ולהמיס את הגבול. וזה לוקח זמן. אבל האם אני אצליח? כן. אתה חושב שזאת הבעיה עם הנוער? כן, כן, כן. רק זה שנאה. זה שנאה, כי זו תחושה שגנבו לי את המדינה, גנבו לי את הכל, לא רוצה את זה. ממש יש אווירה של שנאה בין מחנות. וצריך לייצר ממש כמו רפואה. ממש כמו רפואה. אני אגיד עוד מילה אחת ככה לפני סיום. משהו על הספר הזה, רק יהושע, כן, לפני זה. היהדות האמפירית ההיסטורית שאנחנו קיבלנו אותה, היא לא התנ"ך. תורה שבעל פה. איפה אתה מכניס את התורה שבעל פה? זה בספרים שלי על חכמים. אתה צודק, אבל אני אומר, אם אני חיפשתי משהו שאפשר להדביק אותו, את החברה כולה, התורה שבעל פה זה too much, קשה מאוד. הדף היומי, for example, בסדר? יש לנו המון יהודים שלומדים דף יומי, כולם, כמעט, לא כולם, כמעט כולם דתיים אורתודוקסים, כמעט כולם גברים, נכון? זאת אומרת, הסקטור שלומד דף יומי, זה מאוד ספציפי. ואני אומר, אני חייב שזה לא יהיה סקטור. אז גמרא זה קשה מדי. התנ"ך זה אולי, זה צ'אנס. אני, משפט אחרון, אני חייב ליהודי הזה. היהודי הזה
זה גם תפילה וגם תודה. לפני שנתיים, כשכבר היינו במסע, אז אמרתי, טוב, תורה נסתדר. סיפורים נסתדר. אבל מה נעשה כשנגיע לספר ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, כל הנביאים? זה קשה, צריך מישהו שיעזור לי. אז פניתי לרב אדין שטיינזלץ. הרב שטיינזלץ, ידעתי, מישהו אמר לי, שהוא כתב פירוש לכל התנ"ך והוא לא פרסם אותו. ואז ניגשתי אליו לפני הרבה הרבה זמן, וסיפרתי לו על 929, בהתחלה הוא ככה, הוא לא אהב את זה, אבל אז באתי פעם שנייה ופעם שלישית, עם הרבה הרבה ככה השתדלות, ובסוף הוא אמר, אוקיי, הוא אמר, בשפה של חב"ד, הוא אומר, אני מבין שזה לבל יידח ממנו נידח, אפשר להציל המון יהודים ככה. ואז הוא קיבל החלטה שהוא יוציא את הפירוש שלו לישעיהו בזמן שאנחנו מתחילים ישעיהו. זאת אומרת שהוא מתאים את הקצב של הספר, ואנחנו לקחנו ויצא ישעיהו, זה היה בפסח שנה שעברה. חודשיים אחר כך, שלושה חודשים אחר כך, עברנו מישעיהו לירמיהו. אז הוא הוציא את ספר ירמיהו. אחר כך הגענו ליחזקאל, הוא הוציא את יחזקאל. אז הגענו לתרי עשר, הוא הוציא את תרי עשר. ככה ספר אחרי ספר, ולפני חודשיים, כבר התכוננו לתהילים, ואז הזמנו אותו לבית הנשיא. לא סיפרתי שהנשיא ריבלין הוא הבית של 929. כל חודשיים יש לנו חוג אצל הנשיא, עם הנשיא ואשתו, הוא מאוד מאוד אוהב את 929, והוא ממש, באמת, זה הבית שלנו. וביום ראשון הבא, אני חוזר, יש לנו עוד חוג אצלו כל הזמן, ממש. אז הזמנו את הרב שטיינזלץ לבית הנשיא, ועשינו שם פרסום גדול, שאנחנו מוצאים את כל התנ"ך שטיינזלץ, זאת אומרת, על כל 18 כרכים, אנחנו עושים מכירה, עכשיו זה עוד לא יצא, בגלל שכל פעם הוא יוצא לפי הקצב של 929, אבל אנחנו מוכרים מראש 18 כרכים, הוא גמר לכתוב את הכל, לא לפרסם. כמה זה עולה סט של 18 כרכים? 929 שקלים. בקיצור, עשינו קמפיין גדול, ואז הוצאנו לעוד ספר תהילים, ועשינו איתו לחיים. עם הרב שטיינזלץ, לכבוד ההוצאה של כל הסדרה, ויום למחרת, יום למחרת, הוא קיבל סטרוק. באמת סיפור נורא. יש לנו עוד, כאילו, התמונה של הלחיים איתו, הוא דיבר שם, הוא היה מקסים. ויום למחרת קיבל את האירוע שלו, ומאז רק תפילה. באמת זה מצב לא קל. אבל כאילו הדבר האחרון שהוא עשה בריליאנט, ככה בפול אנרג'י, זה לעשות איתנו לחיים להוצאה של 929. אז קודם כל זה, השם שלו זה הרב עדין בן ריב קליה. אנחנו מתפללים כל הזמן, כל הזמן, קודם כל מלאי תודה. בגלל שהפירוש שלו הוא נפלא. זה פירוש מינימליסטי. זה מאוד פשוט, מאוד מאוד פשוט. הדבר הכי יפה זה אם אתם נכנסים לאתר שלנו, ואתם נמצאים בפרק, פשוט אתם נמצאים בפרק ואתם לא מבינים איזה מילה, אז אתם עם האצבע לוחצים על המילה שאתם לא מבינים, ומיד אתם מקבלים את שטיינזלץ. כל הפירוש של הרב שטיינזלץ בתוך האתר שלנו, free of charge. הוא נתן לנו את זה ככה, כמו חב"ד. נתן לנו את זה, ופרצת. יפוצו מעיינותיך. אז אתם פשוט לוחצים אותו, וכל פירוש שטיינזלץ בתוך הפרק, בתוך התנ"ך שלנו. אז זה באמת ראוי לסיים בתפילה לשלומו של הרב שטיינזלץ, ואם מותר לקחת את האנרגיה הזאת שלו, שכל המיזם הזה יהיה סוג של רפואה לחברה הישראלית, אולי לכל החברה היהודית בעולם. תודה רבה. תודה רבה. האפליקציה של 929 בחוץ לארץ, יש לה בעיה,
אם אתם גילינו את זה רק פה, אני לא יודע. אם אתם, אני גיליתי את זה מזמן. אם אתם עולים על 929 ורוצים לשמוע את הרב בני, ואתם לוחצים על הסאונד של הרב בני, אז זה לא מגיע, זה לא מתחיל. זה לא מתחיל. וניסיתי את זה הרבה פעמים, ופעם אחת סגרתי ופתחתי עוד הפעם, ואם פתחתי את זה עוד הפעם, זה הלך מיד לסאונד. אז התחלתי לעבוד ככה, וזה באמת עובד ככה. סוגרים את האפליקציה, וחוזרים שוב, ואז זה בדיוק בסאונד, אוקיי? אז הרב בני ידבר עם הטכנאי בארץ, האם יש פה בעיה, זה בכל אופן זה ככה בחוץ לארץ. דבר שני, אני רוצה מאוד להודות לנועה, לרב בני, וזה גם אפשרות להודות לך הרב בני, שאתה בעצם מגשר, שאתה בעצם מגשר ויוצר גשר בעם היהודי והישראלי במיוחד. זה לא פשוט, אני לא יודע איך הרב בני עושה את זה, כי הוא רב קהילה, הוא כותב ספרים, והוא נוסע ממקום למקום, מרחקים ענקים בארץ, הוא מגיע בסביבות 11-11.5 הביתה. אני מאחל שיהיה לו הרבה בריאות והרבה כוח, והרבה תודה לכולנו על כל הקשרים האלה, ואני מזמין את כולם אחר כך לסעוד משהו איתנו מאחורה. מי שרוצה שיעור פרטי...